פרופסור ירון בן נאה, שידבר על השבתאות משבתאי צבי ועד ימינו. זה כבר מסקרן לשמוע איפה אנחנו נמצאים ביחס לנושא הזה בימינו. פרופסור ירון בן נאה הוא מהחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטה העברית, חוקר מוביל בתחום שלו ומשמש גם כראש משגב ירושלים, מכון המחקר משגב ירושלים. אנחנו נזמין אותו לשאת את דברו. תודה. צהריים טובים. אולי נתחיל נקודת השיא. שבתאי צבי באמצע ספטמבר 1666 מגיע לארמון של הסולטן אחרי חודשים שבהם הוא היה כלוא בגליפולי. שבתאי צבי 1666 היא השנה שבה האירועים השבתאיים מגיעים לשיא. שבתאי צבי עושה איזשהו מסע יבשתי מארץ ישראל לכיוון איזמיר. באיזמיר הוא נמצא כמה חודשים במהלך החורף, ואז עולה לכיוון איסטנבול, כשהוא מספר לכולם שהנה הוא הולך לקחת את הכתר מן הסולטן. כשהוא מגיע קרוב מאוד לאיסטנבול, עוצרים אותו בהוראת הווזיר הגדול. כנראה הקהילה עצמה חששה ממה שהולך לקרות, ביקשה לעצור את האיש. הוא נאסר, הוא שם במבצר, ואז מתחילות שמועות מה בדיוק קורה, למה האיש לא מוצא להורג, מה הולך לקרות. התסיסה הגדולה בבירה באיסטנבול גורמת לזה שמעבירים אותו למקום אחר, לגליפולי, למקום שהגיע בית הכלא שלו בשנים הבאות, ומאיזשהו חדר המאמינים מתחילים להגיע לשם והופכים את המקום לכמעט ארמון. הם קוראים למבצר מגדל עוז, ושם הוא מקבל למעשה אורחים שמגיעים מכל רחבי העולם היהודי, אנשים שבאים לראות אותו, אנשים שבאים לדבר איתו, אנשים שמביאים איגרות בשם הקהילות שלהם, ובהם הם מודיעים שהם מקבלים אותו כמלך וכמשיח. הרחש הזה, התמידי סביב שבתאי צבי, מעורר הרבה מאוד אי נוחות, גם מצד אנשים בקהילה היהודית שחוששים ממה שעתיד לקרות, וגם בקרב מוסלמים שלא רואים בעין יפה את ההתנהגות של בני החסות היהודים באיראן, ותלונות שונות ומשונות, בהן אולי של מקובל שבתאי שמגיע מפולין ומתאסלם, מביאות לכך שמחליטים לשים סוף לדבר הזה. שבתאי צבי מובא אל הדיוון הסולטני, אל מה שהוא למעשה בית הדין העליון של האימפריה. יש בכל עיר יש את הקאדי ובית הדין שלו. בית הדין העליון שלהם, כמו הבג"ץ שלנו, הוא למעשה הדיוון של הסולטן. יושבים בו השרים החשובים ביותר, ולפעמים גם הסולטן בעצמו. אז באמצע ספטמבר שבתאי צבי מובל מהכלא שלו בגליפולי לאדירנה. באדירנה נמצאת החצר המלכותית. הסולטן מחמד הרביעי לא אוהב את איסטנבול. החצר יושבת רוב הזמן באדירנה, שאינה רחוקה מאיסטנבול, משם הוא יצא בדרך כלל למסע הציד שלו, ושואלים את שבתאי צבי, מה אתה? האם אתה המלך של היהודים? מה אתה טוען שאתה? שום דבר, אני תלמיד חכם פשוט, אני שליח מארץ ישראל, לא יותר מזה. כאן כבר לא קונים את הסיפור, וכנראה שמאיימים עליו בעונש מוות, ואז כן בעצתו, לא בעצתו של רופא יהודי מומר שנמצא שם, הוא מחליט להמיר את דתו, והוא יוצא, הוא מסיר את כיסוי הראש הצבעוני שלו כיהודי, חובש כיסוי ראש לבן, שהוא הסמל של האסלאם, והוא מצהיר על אמונתו באלוקים ובמוחמד כשליחו. אפשר להבין רק או לדמיין את התדהמה העצומה בסביבה הקרובה, והידיעות הללו מתחילות להתגלגל מאדירנה לערים אחרות, בתוך האימפריה, מהאימפריה החוצה. יש ספינות, יש מכתבים, השמועה על ההמרה עושה לה כנפיים במהירות.
מה עושים כעת? מה עושים המאמינים? מה עושים האנשים שחשבו שאוטוטו האיש הזה הולך לקבל בידי הסולטן את האימפריה ומתחיל איזשהו עידן חדש בתולדות העולם? אז יש אנשים בודדים שהולכים בעקבותיו. אם הוא ממיר את דתו, גם אנחנו נמיר את דתנו ונתאסלם. כנראה שיש לזה איזשהו סוד, כנראה שיש לזה איזשהו הסבר הגיוני, נעשה מה שהוא עושה, לא צריך תמיד להבין, באמונה לא צריך להבין. אנשים אחרים, בהם תלמידי חכמים רבים, אוקיי, יש כאן משהו שאנחנו לא מבינים, זה לא אומר שאנחנו צריכים להמיר את דתנו, שבתאי צבי הוא אמנם המשיח, נשב ונראה מה יקרה. והאמונה השבתאית הזאת אצל יהודים שהיו שלומי אמוני ישראל, בהם תלמידי חכמים רבים, תימשך לפחות 50 שנה ואפילו יותר מזה, ויש קיבוצים כאלה של מאמינים שבתאיים בירושלים, בסלוניקי, באיטליה, באיסטנבול, והם קשורים ביניהם בקשרי מכתבים, והשרידים של התכתובות הללו נשתמרו ופורסמו. כל ידיעה, כל חדשה, כל מאורע קטן מיד דווח באותן רשתות קשר באגן המזרחי של הים התיכון. חלק גדול אומר זהו, זה נגמר, הוא ממיר את דתו, כנראה שבאמת היה משיח שקר, לא יותר מזה, מנסים איכשהו לחזור לחיי היומיום שלהם, לשכוח וגם להשכיח את מה שהיה. הקהילות וראשי הקהילות מנסים למחוק את הפרשה הזאת, ולכן מעט מאוד תיעוד נשתמר בידינו, אין פנקסים, כמעט ואין תיעודות, מכתבים בודדים נשתמרו, התכתובות הגדולות שאנחנו שומעים עליהן ממקורות זרים נעלמו ברובן הגדול, ובאמת רק הודות למפעלי איסוף של אנשים מסוימים, כמו רבי יעקב סספורטס, כמו הכומר הנוצרי תומאס קונן שיושב באיזמיר, או זרים אחרים שמתעדים מה שקורה, או אדם שיושב במאה ה-18 בבלקן ואוסף כל מכתב שנוגע לשבתאות ושומר אותו אצלו, וכתב היד הזה נמצא היום במכון בן צבי. כך הגיעו לידינו הדברים. ההדף הזה, גלי ההדף של ההמרה אינם נעצרים בדירנה. יש מומרים באיסטנבול, ומצאתי תעודות משנות ה-80 וה-90 של המאה ה-17 של בודדים וגם קבוצות, 8, 10, 15, לפעמים 30 יהודים מגיעים לבית הדין השרעי, מודיעים שהם רוצים להתאסלם. באיזמיר גם כן, מתאסלמים אנשים, בסלוניקי, במרכזים אחרים גם, לא מספרים גדולים, אבל יש התאסלמות של יחידים ושל משפחות וקבוצות. לאט לאט, בגלל הלחץ בתוך הקהילות, האנשים הללו מתחקים ועוברים לסלוניקי, וסלוניקי לקראת סוף המאה ה-17 הופכת להיות המרכז של אותם אנשים שיקראו עכשיו דולמי או מאמינים, והמוקד הזה יישאר עד המאה ה-20 מרכזם של המאמינים השבתאיים. הכת הזאת, הקבוצה הזאת של המאמינים, שוב, הם אומנם מתאסלמים ועדיין נשארים יהודים, מתפלגת מהר מאוד. האמונה הטהורה, או האמונה בשבתאי צבי בלבד, לא מספיקה להם. קם יעקב קירידו, הגיס שלו, הגיס האחרון שלו, שבתאי צבי ניסה לאורך ימיו כמה וכמה פעמים, אחיה של יוכבד, עיישה, היא מודיעה שבו מתגלגלה נשמתו של שבתאי צבי, והוא הופך להיות כעת המשיח, ואלה הופכים להיות היעקוביים. ויש להם כינויים אחרים, תרבושלה, חמדי ביילר. הכת הזאת מתקיימת במקביל לשתי הכתות האחרות. כת שפרשה ממנה לאחר כ-20 שנה, הקרקשלר, שחורי הראש, שנקרא גם חוניוזוס, און יולולר, בעלי 10 דרכים. הם מצאו להם גיבור חדש, אדם בשם ברוכיה רוסו, שטוען שהוא גלגולו של שבתאי צבי, ויותר מזה הוא הופך אפילו עולה למעלת אלוהות, הוא מזוהה עם האל בעצמו. כלומר, הם היו הרבה יותר קיצוניים גם באמונה שלהם וגם במעשים שלהם, בהתנהגויות האנטינומיסטיות, האנטי-הלכתיות, באיסורים שהם עברו עליהם. זאת הקבוצה שגם שרדה עד ימינו, כאשר האחרים נעלמו. הקבוצה השלישית, הקפנג'ילר,
פרשו עוד פעם מהקרקשלר הקיצוניים, הם חשבו שהם הלכו יותר מדי רחוק, ניסו לטהר את היסודות המאוחרים יותר ולחזור לאמונה בשבתאי צבי עצמו. אז בתוך כ-50 שנה נוצרת עדה שבתאית שמחולקת בתוכה לשלוש קבוצות מרכזיות. הקבוצות הללו שומרות בקנאות רבה על הגבולות, לא רק בינן לבין החברה היהודית ובינם לבין המוסלמים, אלא גם בינם לבין עצמם, והם מתחתנים רק בתוך הקבוצה. מה קורה במאות ה-18 וה-19? אנחנו יודעים מעט מאוד סערה. רוזנס, ההיסטוריון של היהודים באימפריה העות'מאנית, תיאר איך הוא מבקר בראשית המאה ה-20 בארכיון של הקהילה ומוצא שם כל מיני כתבים. הכתבים הללו נעלמו, יש דברים שכן התגלגלו ושרדו עד היום. חלק מהדברים שנשתמרו הם בעיקר שירים, פיוטים, שדוקטור אבנר פרץ ידבר עליהם, שהם חלק מהליטורגיה של השבתאים. אבל אין איזשהו אוסף גדול של כתבים שאפשר לזהות אותו עם הקבוצות המאמינים הללו. אז הם ישמרו על המצוות של שבתאי צבי. שבתאי צבי משאיר להם 18 מצוות, י"ח מצוות, אני יכול להזכיר חלק מהן. יהיו זהירים באמונת שמיים, כלומר בייחוד של האל, להאמין במשיחו שהוא הגואל האמיתי ואין אחר, אדוננו מלכנו שבתאי צבי, לא להישבע לשקר, לכבד את שמו של המשיח, לספר ולפלפל ברזה דמשיחא, לא יהיו בהם רצחנים, לא יהיו גנבים, לא יהיו נואפים, לא יעידו עדות שקר, לא להכריח אנשים אחרים להמיר עדתם לאסלאם, לחוק את החגים ששבתאי צבי קבע. שבתאי צבי קובע בנוסף לחגים היהודיים, שאת חלקם הוא משנה, הוא קובע חגים שמבוססים על הביוגרפיה האישית שלו, ואני מניח שאברהם אלקיים דיבר על הדברים הללו. היום שבו התחדשה רוחו, היום שבו הוא כמעט טבע ומת, היום שבו קרה לו כך וכך, אלה הופכים להיות ימי שמחה. אז המאמינים נדרשים להמשיך לחוג את החגים הללו. הוא מבקש ללמוד בצנעה ספר תהילים מדי יום ביום. הוא מבקש לקיים את מצוות קידוש לבנה, להיזהר במקצת חוקי הישמעאלים, אבל לא בכולם. לא להתחתן בשום פנים ואופן עם המוסלמים, ויזהרו למול את בניהם ולהסיר חרפה מעל עם קדוש, כי באלו חפצתי. אז אלה המצוות ששבתאי צבי מוריש להם, והחיים שלהם כעת יהיו תערובת של דברים שהם הביאו איתם מהיהדות, המצוות השבתאיות, ודברים שהם מאמצים מהחברה המוסלמית. עוד רובד של הדברים הללו הוא המפגש בין הקבלה שהולכת ומתחזקת בשלהי המאה ה-17 ובמאה ה-18, מעצבת למעשה מחדש את האמונה היהודית, את הטקסים היהודיים, את התפילה היהודית, ומהצד השני, מהעבר השני, הסופיות, האסלאם הסופי שהם רואים מסביב, שהוא קרוב מאוד אליהם, בעיקר של הדרבישים שנמנים על המבלנה, ואתם מכירים או ראיתם קצת את הדרבישים המחוללים, הדרבישים הרוקדים שמרכזם בקוניה שבאנטוליה. אנחנו לא יודעים מה קורה שם בדיוק. הם מאורגנים כקהילות, יש להם חכמים, יש להם בתי דין משלהם, אבל האמונה כנראה מועברת בעיקר על ידי נשים, ואנחנו מכירים את התופעה הזאת גם אצל האנוסים בחצי האי האיברי. הנשים מעבירות את הידע, הנשים מעבירות את המצוות. התפילות כאמור כללו פרקי תהילים, פיוטים מיוחדים, פיוטים שבתאיים שנתחברו במהלך הדורות בלדינו. והלדינו גם עוברת שינוי משפה דבורה, משפה שהם מדברים בה ביום-יום, שפת היום-יום של היהודים באימפריה העות'מאנית, היא הופכת להיות שפה שאין לה למעשה, הם לא יכולים לקרוא אותה כמו שהיא, הם לא מדברים בה, הם עוברים לדבר בטורקית, ולכן היא הופכת להיות כתובה באופן פונטי ומוסיפים, כמו שמוסיפים ביידיש
עיינים ואלפים כדי להראות איך צריך להגות את השמות. כך קורה גם בטקסטים השבתאיים הללו, הן בשירים, הן בטקסטים אחרים, ויש לכם, אני מקווה, הדף הזה. אז נמתין חצי דקה. מדובר באיגרת מקורית של שבתאי צבי שהשתמרה בתוך כתב יד סביב שנת 1800 שנמצא היום בספריית אוניברסיטת ייל, איגרת שלא הייתה ידועה קודם לכן, ובה שבתאי צבי מכריז על חג חדש, וזה מעניין כי בטקסט הזה אפשר לראות גם איך יש את המסירה, מה שבתאי צבי אמר ואיך הם שומרים על הדברים האלה במסורת שלהם, כבר בלי להבין כל כך הרבה, אבל הם קיימים. אבנר, בבקשה, אם אתה יכול לקרוא. La carta que mandó Amós otros, el rey Yarum Hodó, Hashem Yechaeu Vishmereu, todos lugares de Israel, por el Inyan del Shabbat Kodesh y de Chag HaNechamot, en año de Hei Taf Kavav, de Migdal Oz. Con ayuda del Dios sea bendito y sea ensalzado su nombre. Amén ve amén. Que en el día de 24 del mes de Tammuz, en año de 5426, Él es el Shabbat, el grande y el santo, y Él es Shabbat Shabbatón Lamonai, que se acabarán todos los dios que son los Ma'aminim, que no puda fazer en el obra, y su juicio es como el juicio de Shabbat propio, y todo el que se esbeblará al Shabbat mío, su pena es que será apedreado. אוקיי, ואז אני אקרא את העברית. אז זה המכתב שלו, ואתם רואים החתימה, משיח דל דיו דיעקב ישראל, אריה דבי הילאי, תביה דבי הילאי, שבתאי צבי. ואתם רואים את הצורות, תראו איך הם כותבים ישראל, עם שני אלפים ויוד. אריה דבי הילאי, הם כבר מחברים את הכל כי הם לא יודעים מה זה. אותו דבר תביה דבי הילאי. והאמירה של המעתיק אל דסקופזיאמנטו, דלה קוזה, דלה בוקה, לסנטה דאדוננו. כלומר, זה מהפה של אדוננו הקדוש. אני אקרא את זה בעברית. חיבור זה הוא העתק של איגרת ששלח אלינו המלך ירום הודו ממגדל עוז לכל מקומות ישראל. בעזרת השם יתברך והתעלה שמו אמן ואמן. שביום ה-24 בחודש תמוז, בשנת 5426, הוא יום שבת הגדול והקדוש, והוא שבת שבתון להשם. שיזהרו כל היהודים שהם מאמינים, לבל יוכל מי מהם לעשות בו כל מלאכה. ודינו של יום זה הוא כדין שבת עצמה. וכל מי שיחלל את השבת שלי, עונשו יהיה שיסכל. כי זהו יום עוזו של השבת הגדול שלי, ושל אחי ועמי ואנשי אמונתי. ואנשי ההתעוררות של הכל אשר שייך לכוח שמו הגדול של השם. וכל מי שנמצא בזה ובכל מקום ביום השלישי, ביום ה-24 בתמוז, אז שבחודשים, בסדר ויסעו מריתמה ויחנו ברימון פרץ, ובהמשך יש דרשה שלמה על הריתמה ורימון פרץ. היום השמיני לתחיית רוחי ואורי, וזה קשור לאותם מצבי רוח או למניה דפרסיבית שהייתה לו לשבתאי צבי, כי זה רצונו שלו, של אדוננו מורנו ירום הודו. זהו יום טוב, הוא מתנה שנשלחת ממני לאנשי האמונה, כי יום נקמות הוא בליבי ושנת גאולי באו. דברי דוד בן ישי, עליון על מלכי ארץ, הגבר הוקם על כל ברכה ותהילה, משיח אלוקי יעקב וישראל, אריה דבי הילאי, תביה דבי הילאי, שבתאי צבי תם. ואחר כך הדיבור הזה על הסוד ששבתאי צבי מגלה להם, על הפסוק ויסעו מריתמה ויחנו ברימון פרץ, מין דרשה שהוא עושה על אותו קטע פסוק. אז
דברים נכתבים, ממשיכים לחזור על אותן תפילות, על אותם פיוטים, על פרקי תהילים, אולי על פרקי זוהר, גם כן כחלק מהליטורגיה שלהם בהתכנסויות, בשבתות ובחגים, אבל הרבה יותר מזה אנחנו לא יודעים. למעשה יש קפיצה לסוף המאה ה-19, כלומר הם חיים בסלוניקי לא מתערבבים ליהודים, לא מתערבבים במוסלמים, הם מתבררים בנפרד, הם גרים בנפרד, הם גרים באותן שכונות שגרו בהן קודם לכן, לא יוצאים מהגדרים של השכונות הללו, וכאמור מתחתנים בתוך הכתות עצמן. הדברים הללו השתנו לקראת שלהי המאה ה-19. המודרניזציה מתחילה בעקבות התנזימת, האימפריה העות'מאנית עצמה עוברת תהליכים שונים שמשפיעים בצורות שונות, הן לחיוב והן לשלילה על מה שקורה למיעוטים באימפריה, והדונמי המאמינים נמצאים באמצע, הם לכאורה מוסלמים, הם לכאורה אפילו מוסלמים טובים, חלקם משתדלים לקיים את כל מצוות האסלאם וגם לעלות לרגל ולחזור כחאג', אבל בפנים ההקפדה הזאת על הזהות הנפרדת, הזהות הייחודית שלהם. ועמדת הביניים הזאת בין אסלאם ללא אסלאם, בין יהדות לאסלאם, מציבה אותם במקום טוב לקראת המודרניזציה, הם אולי מוכשרים יותר, מעוניינים יותר בתמורות שהתחוללו באימפריה ולקדם את חלקן, אם זה במסחר, אם זה בסגנון החיים, אם זה בצריכה של מוצרים שמגיעים מאירופה. חינוך, הם הראשונים מקרב המוסלמים להקים בתי ספר חדשים. היהודים יש להם פה ושם יוזמות מקומיות, אבל בעיקר האליאנס יעשה את העבודה הזאת. הם מקימים בתי ספר שבהם ילמדו גם כן את השפה הצרפתית, שבהם ילמדו מקצועות חדשים עם הפנים אל העתיד. והדבר שבו הם ידועים ביותר, הנטייה הזאת למהפכנות פוליטית. הטורקים הצעירים, שנות ה-80 וה-90, לא מעט יבואו מקרבם של הדונמה, ואחר כך ימלאו גם תפקידי מפתח אחרי ההפיכה של 1908. הם מצטרפים לבונים החופשיים. שוב, יש גם יהודים שנמצאים במקומות הללו, אבל הנוכחות של הדונמה בולטת מאוד. ובאמת, מרק בר שכתב על שלהי המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, מראה עד כמה מרכזי המקום של הדונמה האלה, של המאמינים השבתאיים, בקידום המודרניזציה ובכלל בפיתוח של סלוניקי, בדרכים חדשות, בתאורה, בבנקאות, במערכות מים, מריצים את העיר קדימה אל המאה ה-20. אבל כל זה נגדע בעקבות מלחמת העולם, קודם כל הכיבוש היווני ב-1912 שגורם צרות צרורות למוסלמים וליהודים, הקהילה היהודית חוטפת מכה אנושה וגם המוסלמים, אבל אחר כך 1923 מביא למעשה כל הדברים האלה אל קיצם. שלום לוזן, חוזה לוזן, מוביל לטרנספר הגדול של האוכלוסייה בין אנטוליה ליוון. הטורקים המוסלמים עוזבים את יוון ועוברים לאנטוליה, והיוונים עוברים מאנטוליה ליוון. מאות אלפי פליטים מגיעים אל סלוניקי, דוחקים גם את המוסלמים שעוד נשארו שם, גם את היהודים שמצבם מדרדר והולך בשנות ה-20 וה-30. זה גם לא שפתאום מגיעה השואה או מגיעים הנאצים והקהילה הזאת נגמרת בשיאה, היא דועכת הרבה לפני כן. רבים מהדונמה פונים לאיסטנבול. יש אחרים שילכו לאיזמיר, לאנקרה, למקומות אחרים, אבל קבוצה גדולה מאוד מתיישבת באיסטנבול, ועד היום אפשר לראות גם את המרכז שלהם באזור שישלי, תשביקיה, יש מסגד שמזוהה עימם, ובית הקברות שלהם נמצא בצד האסייתי באוסקודר, גם כן נפרד מבתי הקברות המוסלמיים, והם ממשיכים שם איזושהי אמונה יהודית שהצד האסייתי קדוש יותר בגלל הקרבה שלו, בגלל הקשר היבשתי עם ארץ ישראל, והם קוברים שם במהלך המאה ה-20, הם קוברים שם את המתים שלהם. ושוב, אברהם אלקיים
שהיה שם, עודד אותם לנקות את בית הקברות, לפתח אותו מעט, ובכלל עודד את המודעות ההיסטורית שלהם למי שהם ולמה שהם. וזה אולי מוביל לדבר האחרון, מה קורה איתם במאה ה-20. כאמור הם מגיעים לאיסטנבול. לכאורה הם מוסלמים, אבל בשנות מלחמת העולם השנייה, כשמטילים מיסים על האוכלוסייה, היהודים מקבלים את המס הזה, הוורליק, מקבלים את השיעור הגבוה ביותר, הדולמי נמצאים באמצע, לא מתייחסים אליהם כאל מוסלמים טהורים, אלא הם מקבלים איזשהו שיעור שנמצא בין זה של המוסלמים לבין זה של היהודים. ובקפיצה קדימה שוב לשנות ה-90 ולשנים הראשונות של שנות ה-2000, המוסלמים היותר אדוקים מביטים בעין רעה על המאמינים השבתאים, הם לא באמת מאמינים מוסלמים, הם לא באמת משלנו, הם רק מאמינים פנים, הם מתחפשים, ומי שמזין ומפרנס גם את הדברים הללו אלה אנשים בודדים שיצאו מתוך הקהילה הזאת ובאו ואמרו אנחנו כך וכך, מעלים את ההיסטוריה שלהם, אומרים אנחנו שונים, אולי אנחנו נתגייר, אולי אנחנו נעשה דברים אחרים, יש לנו כל מיני אופציות, זה מעורר הרבה מאוד אנטגוניזם גם בתוך הקהילה עצמה, בשביל מה אתם מוציאים אותנו מהארון הזה של אותה תקיע, של אותה הסתרה ששמענו עליה במשך 250 שנה, מה אתם הולכים ואומרים שאנחנו עדיין עושים כל מיני דברים, שומרים על כל מיני מנהגים, יש לנו את הדברים הסודיים שלנו, מה הלכתם והוצאתם את זה החוצה, ומצד שני, בקרב המוסלמים שקמים אומרים, הנה, הם לא באמת מוסלמים, הם רק מעמידים פנים, ואנחנו לא צריכים אותם כאן, צריך לסלק את הגייס החמישי הזה, וזה מתקשר לתיאוריות של קונספירציה, של קשר בין הדולמי לבין הבונים החופשיים והציונים, שקושרים קשר כדי לפורר ולהרוס את האימפריה העות'מאנית. באיסטנבול נשברות כבר המסגרות הארגוניות, נשבר מרקם החיים, כתבי יד, חפצים, מסורות, מנהגים שהיו להם בעבר, הלכו ועבדו כך. שתי הקבוצות הקטנות יותר של השבתאים נעלמו, מי שנשאר הם בעיקר הקרקשלה, ששוב, יש מי שיודע בטורקיה עדיין להצביע, האנשים הללו הם מקרב הדולמי. מה יקרה איתם? אף אחד מאיתנו הוא לא נביא. אני מניח שהקולות שקוראים להיטמע באוכלוסייה הכללית, באמת עוד יותר להוריד פרופיל ולהיפטר מהמסע הזה של העבר השבתאי או העבר היהודי, יהיו חזקים יותר והם בסופו של דבר יתאמרו, מי שיהיה לו קשה מדי יעבור. גם כך יש בקרב המהגרים בגרמניה, יש אנשים שבאים מתוך המאמינים השבתאים, ואני מאמין שהתהליך הזה יימשך. תודה. אני מזמין את דוקטור אבנר פרץ, שהוא מנהל מכון מעלה אדומים לתיעוד השפה הספניולית ותרבותה, לשאת את הרצאתו. אבנר חוקר ידוע, מוערך בתחום של תרבות הלדינו, מתרגם, משורר, מאחוריו כמה פרסים חשובים, והוא גם הוציא לאור את הספר שעליו הוא ידבר, על השירים המיסטיים של השבתאים, ספר שניתן יהיה לרכוש אותו כאן לאחר ההרצאה. בבקשה. תודה לפרופסור שמואל רפאל. מה עם אש ואהבה, שירים מיסטיים של השבתאים? נתחיל ממאורע שכבר דיברו עליו כמה פעמים היום, ההמרה ב-1683. השנה הזו התרחש בסלוניקי מאורע שדומה כי לא היו דוגמתו בעם ישראל. 16 שנים לאחר שנדמה היה כי הגיעה לקיצה התנועה המשיחית הגדולה ביותר בתולדות עם ישראל,
בהמרת מנהיג התנועה המשיחה שבתאי צבי, ו10 שנים אחרי מותו של עלה כמוסלמי, קמו כ300 משפחות בסלוניקי, אשר המשיכו לדבוק באמונתן המשיחית, גם אחרי המרתו של המשיח, והלכו בעקבותיו, נטשו את היהדות וקיבלו עליהם את האסלאם. בסופו של התהליך מצאו עצמן 300 משפחות מחוץ ליהדות. הן המשיכו להתגורר בסלוניקי עד להסכם חילופי האוכלוסין עם יוון ב-1923. במשך הזמן התפלגו, כפי ששמענו, לכיתות, 3 כיתות, שכל אחת מהן התבדלה לעצמה, ובניה התחתנו רק בינם לבין עצמם. הם כינו עצמם מאמינים וכונו בפי אחרים דונמי, המהופכים. הם התגוררו בשכונות נפרדות בסלוניקי והתבדלו לא רק משכניהם היהודיים אלא גם מבני דתם החדשה, הטורקים המוסלמים. נהגו כלפי חוץ כמוסלמים מאמינים, הקפידו על הליכה למסגד, נשאו שמות טורקיים, ניסו אצל הקאדי, אולם בסתר קיימו את אמונתם היהודית, היה להם פולחן סודי משלהם, נשאו בבית שמות יהודיים, התחתנו בטקס שני בתוך הקהילה. הלדינו הייתה להם ללשון קודש, שבה נשאו תפילות, חיברו פיוטים וניהלו את הפולחן. כתבי היד השבתאיים. במחצית הראשונה של המאה ה-20 החלו להתגלות קובצי תפילה, פיוטים של הדונמה, רובם כתובים לדינו בכתב סולטריאו, חצי קולמוס מיוחד, שניכרת עליו השפעת הכתב הערבי שנהג באותו זמן בטורקית. הראשון מבין החוקרים שזכה להתוודע אל כתבי הדונמה ולפקוד את אחד מבתי גנזיהם היה ההיסטוריון שלמה רוזנס. הוא עשה זאת בסלוניקי עוד ב-1915, כלומר לפני שנאלצו השבתאים לעזוב את עיר מולדתם ולהתפזר על פני טורקיה, דבר שיחיש את קיצן של קהילותיהם המגובשות, ולפני השריפה הגדולה שכילתה את סלוניקי ותוצאות הספרים וכתבי היד שבה. כמעט 100 שנה חלפו מאז שזפה עינו של רוזנס את גנזי הדונמה. בדרך כלל זוכרים לו לרוזנס את משפטו הנמהר על שירים פגי טעם שמצא בבית הגנזים שנגלה לעיניו במשך שעתיים. זוכרים יש לומר לגנותו, האח לא הבחין בחשיבות הכתבים האלה לחקר התופעה הייחודית של השבתאות. אולם כחוקר העוסק מזה שנות דור בחיפוש אחר ספרים נשכחים וכתבי יד בלדינו שסכנת כיליון מרחפת עליהם, אני נפעם נוכח סיפורו של רוזנס ורואה לנכון להביא עדותו כלשונה. רוזנס, יש לציין, עשה עבודה יסודית ובשעתיים שעמדו לרשותו רשם ככל שהתיר לו הזמן במפורט את תכולת האוצרות שראה, כלומר את סוגי הכתבים שנמצאו שם. מקוצר זמן נסתפק בציטוט החלק הנוגע ישירות בפיוטים השבתאיים. וכך כותב רוזנס בספרו קורות היהודים בטורקיה וארצות הקדם, חלק רביעי שיצא בסופיה ב-1935. בהיותי בסלוניקי לרגל עסקיי בחודש אב תרע"ה פגשתי את אחד מאוהביי מכת הדונמים, אחמד אפנדי, שהכרתי אותו כל 12 שנה בהיותי בוויינה הבירה, והבטיחני שאם אבוא לסלוניק השתדל לפני ראשי העדה שיראו לי הארכיון שלהם, ואת אשר הבטיח מילה בפעם הזאת, הוא נתן בידי כרטיסו, כלומר כרטיס הביקור, ובלוויית בנו הלכנו אצל רופא שיניים שהוא חתנו של ראש העדה, וכאשר נודעתי אליו הוא היטיב חסדו עמי ויעזור יזכור והחולים הדורשים לו וילווני אל ביתו שהוא בית חמיב רחוק מאוד מן המקום ההוא. כמעט הגענו אל החצר אשר שם ביתו, הלך אצל חמיב ויודיע לו מטרתי כי חפץ אני לחפש בארכיון שלהם, והאיש הזה נאות להראות לי כל הביבליותקה שלהם ברצון טוב. האיש מחמד הודיע לחתנו הרופא שיניים שהארכיון שלהם תמון וצפון תוך 3 תיבות סגורות במפתח קטן, בחדר קטן, בקומה התחתונה בביתו. הלכתי עמו והוצאנו אותן אחת לאחת אל הקומה העליונה. שם באולם אחד אחר פתח לפני את התיבה הראשונה שנזדמנה לו, המכילה כתבי היד. בעוד 2 שעות ויותר השגחתי בהם ושמתי עיני עליהם. רוב הספרים כתובים בכתב יהודי ספרדי ממינים שונים, ומזה נראה שנכתב על ידי אנשים שונים בתקופות שונות, ומעטים כתבי יד בעברית מהדור הראשון בכתב עברי ספרדי יפה עד מאוד, ואולי על ידי חכם פילוסוף
חמיו של שבתאי צבי וראש המומרים. במקום הזה מופיע תיאור מפורט של הכתבים שסקר רוזנס, ביניהם ספר הזוהר כמובן, ובהמשך הוא אומר, בין כתבי היד הספרדיים מצאתי כמו 40 אקזמפלרים מעניין אחד כולל שירים פגי טעם שחוברו על ידי אנשים פשוטים שאין להם כל שייכות עם המשוררים וכולם מזכירים את המאמינים שהם היהודים היותר אמיתיים וביאת המשיח שבתאי צבי אחדים שבהם בשבח שבתאי צבי ולכולם רשום החן שיש לשיר אותם על פי החן הטורקי. זו אינה טעות דפוס, חן הכוונה היא כאן ללחן או יותר נכון המקם, המודוס המוסיקלי לפי המוסיקה הטורקית שלפיו יש לשיר את השירים. דעתי נוטה להאמין שהשירים האלה היו מזמרים אותם בהתוועדם בבית תפילתם והיו מחלקים לכל החברים או למצער לראשיהם. עד כאן דבריו. רוזנס מציין בספרו כי הארכיון שראה וסקר ב-1915 היה למאכולת אש בשרפה הגדולה שפקדה את סלוניקי כעבור שנתיים וכילתה את בתי העיר ואת אוצרות הספרים וכתבי היד שבה, דבר המעניק משנה חשיבות לעדותו. חילופי האוכלוסין של 1923 ועקירת השבתאים ממקומות מושבותיהם בסלוניקי תרמו גם הם את שלהם לאובדן הכתבים העיקריים. שלמה רוזנס, שהיה החוקר הראשון בהיסטוריה שזכה להציץ אל גנזיהם של אדון מי, היה כנראה גם האחרון שזכה לכך. 28 שנה אחרי ביקורו של רוזנס בסלוניקי ב-1941 ביקר יצחק בן צבי באזמיר ורכש אמונו של אחד השבתאים הגולים המתגוררים שם. ממנו למד כי אין לחפש עוד ארכיון מסוג זה שראה רוזנס ויש להניח כי רוב הספרים שנשארו אינם מצויים עוד בידיהם. בזכותו של גבריאל בוטון הגיעו חלק מן הספרים האלה לספרייה הלאומית והוא גם זה שהעביר לבן צבי כתבים שקיבל במשרים מבני הכת ובהם כתבי יד של פיוטים שנמנה להלן. רובם של כתבי היד כאמור כתובים לדינו בכתב סולטריאו מיוחד. קובץ ראשון של שירות ותשבחות של השבתאים פורסם בירושלים ב-1948, הנה צילומו לפניכם, בידי החוקרים בעיצומה של מלחמת העצמאות, בידי החוקרים משה אטיאס, יצחק בן צבי וגרשון שולם, והתבסס על כתב יד ספריית מכון בן צבי 2270, הוא מונה 239 שירים. קובץ שני פוענח והוכן לדפוס בידי משה אטיאס ונמצא עדיין בכתובים במכון בן צבי, צילומו הועבר אליי, הוא מתבסס על כתב יד ספריית בן צבי 2271, הוא מונה 105 שירים. ב-2002 נמסרו לי מידי מכון בן צבי לפענוח צילומים של 3 כתבי יד נוספים, 2 מהם כתבי יד שנרכשו בהשתדלותו של יצחק בן צבי ומצויים בגנזי מכון בן צבי. כתב יד 2272 המונה 161 שירים, וכתב יד 2273 המונה 306 שירים. כתב היד השלישי שצילומו נמסר לי נמצא בגנזי אוניברסיטת הרווארד, כתב יד הרווארד 80, והוא הגדול מכולם, פנקס עב כרס המכיל 680 פיוטים נוספים של אדון מי. סך הכל מדובר בקרוב ל-1500 פיוטים. גם אם ננקה מכך את החזרות של פיוטים המופיעים בשינויים קלים בכמה מכתבי היד ונתעלם כרגע מאיכותם הספרותית, מדובר בעיבול שירה בלדינו העולה כמותית על כל המצוי בידינו בשירת לדינו בקרב היהודים במאה ה-18 וה-19 יחד. באשר לפיוטים האלה שנמסרו לידיי, התקציב עזב די מהר, אבל אני המשכתי בעבודת הפענוח. לאחרונה הצטרפה אליי גם הדוקטורנטית הדר פלדמן סמט שיושבת כאן. מאות של פיוטים משניים מתוך כתבי היד, כולל כתב יד הרווארד, פענחתי ותרגמתי תרגום מילולי כמו במהדורה של בן צבי אטיאס וגרשון שולם, והעליתי אותם על האינטרנט באתר של מכון מעלה אדומים, שם תוכלו למצוא אותם ולקרוא ולעיין בהם. הזיקה לסופיות, המלומדים שהוציאו לאור את הקובץ הראשון התייחסו לסמלים ולרעיונות השבתאים המצויים בשירים, אולם לא נתנו דעתם במידה מספקת לזיקה אחרת שלהם, הזיקה לסופיות. הלוא היא תנועת החסידות באסלאם שהושפעה עמוקות מן הנאו-אפלטוניות ומרעיונות מיסטיים שמקורם בדתות המזרח.
הסופיות שהיא הסקטור היותר טולרנטי והפחות קנאי באסלאם, הייתה אגף נוח ביותר להסתופף בו עבור הדונמה. במסדרי הדרווישים הסופיים, כמו המסדר מבלבי של הדרווישים המרקדים, חסידיו של ג'לאל א-דין א-רומי, או מסדר הבקטשים, גברה לעתים הערצה על המנהיג המייסד על פני הערצה למוחמד. דבר זה התאים לדונמה שפולחנם סבב סביב דמותו של המשיח, שבתאי צבי. מבחינה ספרותית מופיעים בשירתם הגזלים, או כפי שהם קוראים לזה, מכנים אותם גזלים, צורה ספרותית שהתפתחה בשפה הפרסית ואחר כך גם בשפת אורדו וגם בלשונות אחרות, בטורקית, נשאה אצל הסופים אופי מיסטי עמוק. לפני שניגש לדון בשירה המיסטית, אולי מאחר שאין לנו הקלטות של הדונמה, נשמע צלילים אחדים מהמסורת של הדרווישים של ג'לאל א-דין א-רומי המבלבי. עשויים לתת לכם איזשהו רושם לאופייה של המוסיקה שבה השתמשו גם הדונמה בטקסים שלהם. לפני שנדון בפיוטים המיסטיים, הייתי רוצה להגיש מילים אחדות לרומנסות השבתאיות. כפי שכבר שמענו היום, תומאס קרנן, כומר הולנדי פרוטסטנטי שחי באזמיר בימי התחוללותה של התנועה המשיחית השבתאית, ואשר חקר ואסף חומר הנוגע לאירועים הקשורים בה, כתב על כך, מתאר כיצד פתח שבתאי צבי את שערי ההיכל בבית הכנסת באזמיר, הוציא ספר תורה ונשאו בזמרו את הרומנסה אודות מליזלדה העולה מן המרחץ. את השיר הזה דרש לפי דבריו שבתאי צבי ופרשו בדרך הסוד, כדרך שנוהגים בפסוקי שיר השירים. היה זה משום כך אירוע מרגש עבור החוקרים, ראשון להם, משה אטיאס, למצוא בפנקסי הפיוטים של הדונמה את הטקסט של הרומנסה הזאת. במקרה הזה ניתן לקבוע כרומנסה המסורתית הזו, המוכרת לנו פעולות איסוף ורישום מפי מדענים, נשמרה ואושרה בפי שבתאי צבי וחסידיו ללא שינויים של ממש בטקסט. דומה שהשבתאים ייחסו לטקסט המקורי של הרומנסה משמעות מיסטית. מליזלדה, ביתו של הקיסר, העולה מן המרחץ, סימלה בעבורם את השכינה. שבתאי צבי היה מגיע בזמרו את הרומנסה להתעלות ומפגש עם השכינה. חסידיו יכולים היו להזדהות עמו בעת זמרם את הרומנסה עם החוויה הזאת ועם התעלותו של משיחם. זהו צילום מתוך כתב היד, יד בן צבי 2272, כפי שמופיע בכתב היד, והנה השיר עצמו ששמענו את ביצועו בנעימה שנשמרה בפיה של אמי המנוחה רבקה פרץ לבית צ'יניו, שלמדה אותה מאימה שהייתה ילידת סלוניקי. Melizelda, Melizelda, la hija del emperante que venía de los baños de lavarse, así traía su cuerpo como rosa en rosale, su frente reluciente espada dulce cortare. שימו לב לדבר אופייני לרומנסות, וזה הערכת התיבה האחרונה, לא לא קורטרה, טירנטה, נוטרה, וכן הלאה. מליזלדה זו ביתו של הקיסר, עת מן המרחץ עלתה מלטבול בתוך מימיו, ככה את גופה הביאה כמו ורד מהודר, זה מצחה קורן בוהק וכברק חרב כה יזהר, קלסטרה בהיר כשחר, עודם דם בתוך חלל, מקמורות הן גבותיה כקשתות ביד קשת, כה שחורות הינן עיניה מבהיקות הן כפחם, אף עדין ומחוטב לה כחוד עיפרון קודק, לשפתיה גון של עודם כמו אלמוג חכליל הינן, פי המקטן זעירו ימלאנו גם צנובר. סנטרה מעגלגל הוא כתפוח למשחק, החזה של המתוח הוא כמו לוח למשחק. באופן מפתיע למדי, התגלו בפנקסים הללו רומנסות נוספות. עד היום יודעות לנו עוד 3 רומנסות מן הרומנסרו המסורתי, ורומנסה אחת שבתאית מקורית. סך הכל 5 רומנסות, כולן היוו חלק מן הרפרטואר הפולחני של הכת ואושרו בטקסיה יחד עם פיוטים מיסטיים אחרים, מקוריים. באשר לרומנסות מן הרומנסרו המסורתי, אטיאס, שהיה הראשון שחשפן וכתב עליהן, לא נתן דעתו לפי דעתי במידה מספקת לזיקתן לעולמם של השבתאים ולאירוע המכונן של המראת המשיח. זאת עשיתי אני בספרי, מקוץ הזמן אציג כאן רק
אחת הרומנסה דל גדינה או דל גזינה, כך היא נראית בתוך כתב היד השבתאי 2272, היא סך הכל מונה כאן 4 שורות כפולות, כן? כל צמד כאן זה בעצם שורה אחת, שתי הראשונות בנוסח המוכר לנו של הרומנסה. אטיאס תיאר זאת כשריד דל ופגום של הרומנסה דל גדיה. האומנם? רק היכרות עם הנוסחים המלאים יותר של הרומנסה והרומנסרו תוכל להטיל אור על הפרגמנט השבתאי ולהסבירו. ברומנסה המקורית נועץ המלך העם מבטו בביתו דל גזינה ליד שולחן האוכל. לשאלתה מדוע הוא נועץ במבטו, היא עונה כי התאהב בה וכי הוא חושק בה. דל גזינה דוחה אותו בתוקף. שני הטורים הראשונים בפרגמנט השבתאי מצטטים בצורה מדויקת את דברי הדחייה הזו המוכרים לנו מגרסאות אחרות של הרומנסה. בואו נשמע. Cuando del cielo quiera, ni tal quiera ni tal fará, ser cómplice de mi madre, madrastra de mis hermanos. Así yo del cielo quillo, así quillo y así fijo, ser cómplice de mi madre, madrastra de mis hermanos. אגב, המילה קומפלסה היא הקומפלסה, הצרה, האישה הצרה. לא יחפץ אל ברקיה, לא יחפץ, לא יעש חן, היותי צרה לאמא ולאחי אמא חורגת. ואז באה הבאות השורות, כך חפץ אל ברקיה, כך חפץ וגם ביצע, היותי צרה לאמא ולאחי אמא חורגת. סירובה של דל גזינה בשיר המקורי להצעתו המבישה של האב ורצונה לשמור על תומתה מביאים עליה את הקץ. אולם במפתיע הופכת הגרסה השבתאית את הקערה על פיה. דל גזינה מכניעה עצמה לרצון האב. אין מנוס מפני המסקנה כי הרומנסה בדומה לרומנסות אחרות בקורפוס השבתאי מסמלת באופן מטאפורי את מעשה ההמרה תוך הבלטת היסוד הטרגי והקרוב שבמעשה. שני הטורים הראשונים בפרגמנט השבתאי אינם מבטאים רק את סירובה של דל גזינה, הם גם בגדר זעקה השמיימה וביטחון בכך שאלוהים לא ייתן למעשה שיתבצע. ניתן לומר כי כזו הייתה גם תחושתו של שבתאי צבי בבואו אל הסולטן, וכזו הייתה גם ציפייתם של חסידיו. אלוהים בעצמו יתערב ברגע האחרון למען משיחו וימנע מן הסולטן להפיק זממו. שברם של התקווה והחלום היו קשים מנשוא. אלוהים לא יתערב ולא שלח יד ממרום להושיע את משיחו. אין זאת אלא כי זה היה רצונו העליון. מתוך מכאוב והשלמה מקבל עליו שבתאי צבי את הגזר ממרום. הנוסחה השבתאית של הרומנסה מטיבה לבטא את השבר והמכאוב דווקא באיפוק ובחסכנות שבלשונה. בין צמד הטורים הראשון והשני שההבדל הלשוני בהם מזערי אך רב משמעות נמתחת השתיקה הנוראה שעימה גם השבר הפיתחון. אין כאן דבר מתחושת הכוח הפרדוקסלית של הנאנסת הכובשת את כובשה ומגיעה עמו לאיחוד הנפש המתגלית ברומנסה שבתאית אחרת טרקינו. דומה שארבעת הטורים שלפנינו נוגעים בעצבים החשופים של הקרע והשבר בטרם החלו לפעול פעולתם מנגנוני האיחוי והשיקום. מה שנראה היה כפרגמנט נגלה במהלך העיון בשירה כשירה אמיתית ורבת מבע. ואני עובר לגזלים או הגזלים השבתאיים. הגזלים הם הסוגה הבולטת בשירה הספניולית של השבתאים, מקורה בשירה הפרסית, ממנה עברה לשונות אחרות בהן שפת אורדו, שבצפון תת היבשת ההודית, ערבית וטורקית. המשורר הפרסי חפז, מגדולי משוררי פרס בכל הדורות, הוא גם האומן הגדול של הגזל. חסידיו מייחסים לשירתו משמעות מיסטית גם כאשר היא עוסקת בעניינים אוניברסליים ומתגלה על פניה כשירת אהבה. אחד מן הגזלים של חפז תורגם לעברית בידי שאול טשרניחובסקי. הנה שתי המחוזות הראשונות והמחוזת החותמת את השיר המכילה את שם העט של המשורר מתוך התרגום הזה. יוסף האבות שוב יגיע אל כנען, רק אל תצטער,
בית האבלים יקשטו, ורדנוי אך אל תצטער. ליבי הנוגע אל תבקעיה, מהר יעברו ימי דלף, וסגבה חוכמה על כל שגע, ותמהון לב אל תצטער. חפש, אם אתה במו ערב, עגום בפינה מיותמת, עושה תפילתך או שוקע, בקוראן קודש אל תצטער. בקוצר זמן אני אעבור כאן במהירות על מאפייני הגזל. הגזל עשוי צמדים, קופלטים. מספרם צריך להיות אי זוגי 5 ומעלה. כל קופלט כזה, כל צמד כזה, הוא בעצם שיר עצמאי במידה רבה, והקישור בין השירים זה דרך החריזה ודרך איזה זרם תת-קרקעי שמחבר את הבתים השונים. באשר לחריזה, החריזה מופיעה בסופי הטורים של הבית הראשון, ובטור השני של כל אחד מן הבתים הבאים. זה, אתם רואים, רק אל תצטער, אל תצטער, אל תצטער. לפניו, משהו שחסר בתרגום של טשרניחובסקי, הוא חריזה רגילה, שוב, של שתי השורות הראשונות ושל השורה השנייה ביתר הבתים. ולבסוף יש החתימה שבה המשורר כאילו פונה אל עצמו בשם העד שלו. הנה כאן חפז, אם אתה במוער, שהוא מקביל אולי לאקרוסטיקונים שאנחנו מכירים בשירים. אצל מסדרי הדרווישים הסופיים קיבלו הגזלים אופי מיסטי עמוק. גדול המשוררים המיסטיים הסופיים אשר שכלל את הגזל ועשאו לכלי דתי רב מבע, ספוג בסימבוליקה, במטאפוריקה מרהיבה ובהגידים פרדוקסליים, היה ג'לאל א-דין א-רומי, אף שחי בקוניה שבטורקיה, כתב את שירה בפרסית. אחד מקובצי השירים הנפלאים שלו, פנינה של השירה העולמית, הוא הדיוואן של שמס מתבריז. בסוף השירים גם מופיע במקום החתימה הכינויו הספרותי של המשורר, כינויו של אותו שמס, המורה הפלאי מתבריז. והנה בתים אחדים שתרגמתי מאחד הגזלים. אתה אינך נוח ואתה התיבה, אתה אינך זיו ואפלה מאיבה, מאחורי הווילון אני נותר. אתה אינך זעם וחשק בוער, אתה הציפור והכלוב הזה סוגר, עובד במופי אני נותר. ולבסוף ניחוחו של שמס יעליז, וימלא גאווה את הבריז, סוחר בבשמים אני נותר. סליחה. מקומם של הגזלים בפנקסי הפיוטים. בדפים הראשונים של פנקסי הפיוטים של השבתאים מופיע מעין תוכן עניינים. רשימת כותרות הפיוטים או ההתחלתות. זה כמעט בלבל את אטיאס, אגב, שחשב שלפניו שיר, עד שהוא הבין שזה בעצם ראשי השורות של השירים בהמשך הפנקס. כן, או כותרות הפיוטים או ההתחלתות שלהם. הפיוטים מוקבצים מבחינה מוסיקלית לפסילים. נעבור רגע להמשך הרשימה. כפי שאתם יכולים לראות כאן, יש כאן מקבץ של 5 שירים, ובצד כתוב המקם שעל פיו צריכים לשיר אותו. זו יחידה שלמה, היחידה קרויה פסיל, שהיא מעין סוויטה, מבחינה מוזיקלית, סוויטה מוזיקלית. במסורת של המלוי זה קרוי עיין. אם כן, מקבצים של 4, 5, 6 פיוטים שהיו מושרים בטקס, תכף נדבר על הטקס הזה, וכולם שייכים למקם אחד. אבל, אולי אני מסתכל כאן ברשימה, אתם יכולים לראות שוב את התכונה של המילים העבריות, שהעברית כבר אצל המעתיקים המאוחרים לא הייתה ידועה לגמרי, והם כותבים את העברית, לא את הלדינו, את העברית בכתיב פונטי. ימין המוני רוממה, דוד ארי פבלה קוזה בואנה, אגואזמו בואנה, אונה סון דוס, אל ניסוס דרי אמירה וכן הלאה וכן הלאה. אבל מה שמעניין הוא שלפני הרשימה הזאת של מאות של פיוטים, מופיע, כן, אולי הפיוטים האלה שהתחלתי בהם נושאים אופי איזוטרי ייחודי לאדונמי. לקורא הפשוט יראו סתומים וחידתיים, לחוקר משכיל כרוזנס הם יראו כפגי טעם. אולם את רשימת מאות הפיוטים האלה המחולקים לפסילים וממוינים לפי מקמת, מקדימה רשימת פיוטים בעלי אופי אוניברסלי, רובם מכונים גזלים, ואליהם מצטרפים 3 פיוטים לא שבתאיים. הנה הרשימה המקורית, ובצד המילה גזל, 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 לאחריהם 3 פיוטים עבריים. בואו נסתכל ברשימה עצמה.
שכינה דאצילות, איה אסקפו נשמתנו, התורגרס, פנסה מקורסון וכן הלאה. במספר 17 כתוב אור חנוס, וכשקוראים את הפיוט רואים שזה בכלל פיוט עברי, אור הגנוז בלובן המחשוף, פיוטו של המקובל רבי משה זקוט, המשורר והמקובל רבי משה זקוט, שהפיץ את תורת הארי באיטליה, והוא כתב את שיר המסתורין הזה, אור הגנוז בנופת, אור הגנוז, כן. אז השיר הזה אומץ על ידי השבתאים, והם איבדו אותו כגזל, ושרו אותו כאחד הגזלים. ולבסוף אתם רואים גם את יגדל אלוהים חי, אנא בכוח ואדון עולם. מעניין יגדל אלוהים שזה 13 העיקרים של הרמב"ם הרציונליסט שאומץ גם כן. אני מניח שמקבץ הגזלים הזה, הפותח את כתב היד הוא בגדר מאגר שממנו ניתן היה לשלוף גזל נבחר כדי לפתוח בו ולהקדים את הטקס הפולחני המבוסס על פסיל או פסילים במקם אחיד המושמעים בפי הציבור. פנטון אומר כי הגזלים שובצו בתוך הפסילים כדי להפיג את סכנת השעמום. הוא גם מכנה אותם שירי אגבים בני 5 עד 7 בתים חד חרוזיים בעלי סגנון ספרותי מעולה. אני מסכים עמו בכל האמור בסגנון הספרותי המעולה, אך תמה על השימוש במונח שירי אגבים. לאמיתו של דבר, רבים מן הגזלים האלה מבטאים את החוויה המיסטית של המחבה הצופית, שהגדרותיה שמוגדרת כדבקותו של האוהב הסופי באלוהיו עד כדי התבטלות הפרט בתוך ההוויה האלוהית, מיד נראה. לא שירי אגבים לפנינו, אלא שירי אהבה ודבקות מיסטית. גם כאשר נוגעים הגזלים האלה בדמויות ובעניינים שבתאיים, הרי שבטובים שבהם הנטייה היא אוניברסלית, השירים המושמעים בעקבותיהם בטקס, אלה הנכללים בגוף הפסילים, צוללים כבר אל נבחי האמונה השבתאית, על סמליה הסתומים, ועליהם אומר פנטון, כל כולם עשויים רמזים קבליים וסמלים מיסטיים, עד שקשה למצוא להם מקבילים אפילו בדפי שירת החן. הוא גם מציין בצדק לגבי השירים האלה, כי מבחינה ספרותית אין השירים האלה בעלי ערך אסתטי מעולה, ובכך הוא מצטרף בצורה עדינה יותר אל משפטו של רוזנס. לדעתי נועדו הגזלים להקדים ולפתוח את הפסיל במבוא המנוני מרשים הסוחף ומרומם את ציבור המאמינים לגובי החוויה המיסטית, בדיוק כמו מקביליהם הסופיים. הם לא באו לפיכך להפיג את סכנת השעמום. ואולי לפני שנעבור לסיים באמת בכמה גזלים מיסטיים, נסתכל כאן בפתיח של הטקסים. יש כאן דבר מאוד מעניין. בכותרת למעלה כתוב אילהי, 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 זה סוג, שוב, ז'אנר של שירה במקהלה. זאת אומרת, הציבור כולו שר, ובין המילה אילהי ואילהי כתוב סלבנטרן אין פייס, יעמדו על רגליהם. ובסופו כתוב הסנטרן, ישבו. כמו הוראות להבדיל בסידור. גואל וינו אל מונדו דקלרי מורדכי. כאן אנחנו מוצאים את מה שכבר נאמר על ידי אחד מקודמי, על כך ששם אמו של שבתאי צבי היה קלרה, וכאן יש להם את ההוכחה, גואל וינו האל מונדו דקלרה דמורדכי, כתוב כאן סימן, אבל כנראה זה סמן שורש, סמן דוד, בן שי, בן ישי נשיאו גואל שבתאי, מזרע דוד בן ישי נולד גואל שבתאי, על אומרו אור השמש תספרתו אלגריה יער שץ, יער בטורקית זה אהוב, שץ שבתאי צבי אהוב, ועיר אור השמש נאורה שמחת אהוב שץ. ואני עובר לסוף שנרומז כבר על מקומו של באמת שבתאי צבי בתפיסה השבתאית, שהוא היה בעצם מימי הבריאה. וינו אורך מדור משיח גואל, ביסוד יהי אור די ישראל, אמת אמונה אבריו אנוס, שבתאי צבי קריאמוס האל. Su nombre era antes de todo, ודאי קונל קריאו אל מונדו, él es alto, él es muy fondo, שבתאי צבי קריאמוס האל. שמו היה לפני הכל, ודאי עמו נברא העולם, הוא אינו גבוה, הוא אינו עמוק מאוד, שבתאי צבי מעמידים אנחנו בו. ואני אסיים בגזלים של יהודה לוי טובה. אחד מהבולטים במחברי הגזלים השבתאים היה המשורר יהודה לוי
שחי במאה ה-18 ושכינוי העט שלו היה טובה, הוא מכונה באחד השירים ראש ישיבה, עדות למעמדו בחוגי אדון מה כמורה שהעמיד תלמידים. הפניור ראש ישיבה אל סניורי ביהודה, מלדר עלי יומם ולילה, צבי צדיק רי גואל אל אזור בישראל, פזי המונצ'ו קנטיגה, אין בזדו דל ונגה, ארלומברו גואל מלכה אל סניורי ביהודה. אחד הדברים שמאפיינים את הלדינו כאן, שהם ידעו לדינו במשך מאות שנים, הוא שיש כאן עירוב מאוד מעניין, מין לצנציה פואטיקה של זכר ונקבה, ועדיין אני לא יודע, לפעמים זה בא כדי לטלטום את מונצ'ו קנטיגה למשל, כן? התקין הרבה דברי שירה ולשון לא מזהירה, לא העיר גואל מלכה האדון רבי יהודה. ומים ואש ואהבה בשירת יהודה לוי טובה. יהודה לוי טובה אותי רחב יבול עצום של שירים, בהם גם בטורקית, בחטיבות השונות של שירת אדון מה, תפילות, גזלים יפהפיים, שירי בריאה, פיוטים סבוכים ואלופי סוד ברוח האמונה השבתאית, שעל ביטויה והפצתה שקד במטבה. במטבה הרי זו שירה מעולה ורבת מבע. הוא אינו מתעלה לגבהים של משורר מיסטי כגאוני כג'לאל א-דין הרומי, שרשם דפים מזהירים בספרות העולם, אך מול הנוף המשמים למדי של השירה הספניולית של המאה הי"ח, שירי תוכחה כתובים בידי רבנים ובעלי מוסר וקופלס עממיות, בולטת שירתו במקוריותה ועומק הרגש הכלול בה. חברו בן זמנו הוא המשורר חייה אלבו המכונה זכרי, מבין 23 גזלים הפותחים את כתב יד הרווארד שהצבעתי עליהם קודם, 13 הם פרי עטו של לוי טובה ו8 מפרי עטו של אלבו זכרי. אני מסתכל כאן בבתים אחדים מתוך אחד הגזלים. המטרה הנישאה של האוהב הסופי היא התבטלות הפרט במציאות האמיתית של ההוויה האלוהית. ההתבטלות הזאת מתוארת כמחבה, אחד הביטויים המובהקים לכך היא התמזגות היסודות המנוגדים מים ואש. דבר טוב רחש ליבי והגה, דורש טובה לכל, באיש לא יפגע, אש האהבה ליבי הסתרגה, בוערת יום וליל בשל האמונה. בי אהבת האמונה מאוד גדלה, כמו ים רחב שאין לו תכלה, להב לפיד בתוך ליבי עלה, בוער יום וליל בשל האמונה. אהבתי נהר אפרסמון טהור, שוטפת את ליבי שהוא כהר המור, ולהבה אינו נהר דינור, בוער יום וליל בשל האמונה. והנה גזל שנקרא גזל של אהבה. מיוחד במינו הוא הגזל הזה, המכונה גזל של אהבה. כאן שותל המשורר בתוך ים האהבה את שני הנאהבים, אברהם מיכאל קרדוזו ושבתאי צבי, אשר באהבת נצח חינם ובחיבה נעלה. כבר העיר גרשום שונה בפליאה על הערכה החיובית והנלהבת הנלקטת כאן כלפי קרדוזו, שהסתייג מן האמרה ויצא נגדה. השיר מרבה בגימטריות, אך דומה כי במקרה זה אין הדבר מקלקל את השורה ואינו פוגם בעוצמת המבע. הכל סובב סביב המספר 13 י"ג. הן אהבה והן אחד עולים בגימטריה לי"ג, וכשמאחדים אהבה באהבה או אחד באחד, מוכפל הערך לחווה שהוא בגימטריה ערכו של שם הוויה. ואנו מגיעים אל הפרדוקס, ומי הים הזה הינם אש מאוד לא עתה, ואל תכלית האהבה הסופית, הנשרפים בה אושרו ברוב עושר וגילה. המשורר מדרבן עצמו ללכת בדרכי שני הנאהבים הגדולים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, ולכלול נשמתו עם נשמתם. טובה, מאחר שבאת במו ים האהבה, ישרף, אל תצא בתוך הבחירים נשמתך כלולה. כן, באתי בתוך ים האהבה, ראיתי שני נאהבים, קשורים זה בזה באחדות מאוד גדולה. אברהם מיכאל קרדוזו ומור שבתאי צבי, באהבת נצח חינם ובחיבה נעלה. אהבה באהבה התחברה לשם הוויה, קשה היה אחד להיות, על כן חיבורם עלה. ומי הים הזה אינם אש מאוד לא עתה, הנשרפים בה אושרו ברוב עושר וגילה. אהבה עולה י"ג היא אחד ביושר, ומי שיהיו לאחד לא תהא אחדותם בטלה. טובה, מאחר שבאת במו ים האהבה, ישרף, אל תצא בתוך הבחירים נשמתך כלולה. ואני רוצה לסיים בגזל המכונה גזל טובה. איננו יודעים כיצד נשמעה שירתם של אדון מה, אבל בשיר האחרון שאני מביא כאן,
הוא מעין המנון מרשים הנאמר בציבור ואמור להדביק את המאמינים באקסטזה. נקשיב תחילה, כפי שאמרתי אין הקלטות, ולכן כדי להתקרב לרושם ההמנוני בחרתי בנימת פיוטו של יהודה הלוי, לא יהודה הלוי אלא יהודה הלוי שלנו, יצב האל, הכתוב באותו משקל, ומבוצע ביצוע חזני מפואר בידי רבי יצחק אלגזי. התאמתי אותה לגזל הזה והשמעתי אותה, התקלטתי את עצמי והנה אתם יכולים לשמוע לסיום. השכל מאוד ותעבוד, לא תמצא עוד אלא הוא שמו אחד עמו, בלתו אין כמו בורא כל. צנע ולמד, תבין כיצד, אין עוד אחד אלא הוא יבטל כל רע פועל, גם סמאל בליעל, תמלנו ותירנו, דאיננו אלא הוא. סתום, נסתר, נמצא מכבר, אך לא נוצר חלילה. אל נא תשאל, נסות חדל, אל תזכור כלל אלא הוא החוקר, הוא הפותר, הוא הגוזר אין בלתו. אל תתייגע ואל תטע, אין אחר דע אלא הוא הראשון, הוא האחרון, הוא ריבון עולמים. קרא שוב ושוב את הכתוב, אין מקור טוב אלא הוא. 1000 פעם טובה אמור, וזה הכלל הנינו, ראה הכר, אין עוד אחר, לה אלוהה אלא הוא. הסיומת, לה אלוהה אלא הוא, היא כמובן פרפרזה על הקריאה המוסלמית המעידה על אחדות הבורא. החזרה על המילים אלא הוא, כמו אללה הוא, בסופי הצמדים אופיינית לטקסי הדיקר הצופי, דומה שכאן מגיע פולחן המאמינים לידי התמזגות בזרם הסופי של האסלאם. אפשר שדבר זה הוא שאפשר את עמידתם הבתולה של השבתאים בתוך האסלאם הטורקי, תוך החזקה באמונתם הייחודית, מבלי שינזקו או ירדפו על צוואר. תודה רבה.